להתעורר, הבית מתפורר, נצא מאחורים ביחד להסתתר, תרימו את היד, תפתחו את הפה, מול כולנו אין סיכוי שהם יחזיקו עוד הרבה, זה הזמן להתעורר, הבית מתפורר, נצא מאחורים ביחד להסתתר, תרימו את היד, תפתחו את הפה, מול כולנו אין סיכוי שהם יחזיקו עוד הרבה, זה הזמן להתעורר. גיל 7 הולך למכולת, הולך חופשי, 7. היום אי אפשר לעשות את הדבר הזה, אי אפשר. ואף אחד לא אוכל את הביטחון הזה. הממשלה עוצמת עין, למה היא עוצמת עין? כי נוח לה שהכל מרוכז פה. אנחנו ביקשנו מכם כבר הרבה פעמים, ואני מבקש שוב, אולי זה בפעם הזאת יעזור. אנחנו אמונים על מאמר, חכמינו זיכרונם לברכה, אין לו לדיין מה שעיניו רואות. תבואו ותראו מה קורה פה. תרדו ממגדל השן, ותבואו לפה לשכונות דרום תל אביב. אנחנו מוכנים לעשות לכם סיור חינם עלינו הסיור. תבואו לשכונות דרום תל אביב ותראו מה קורה פה. אנחנו מנסים לחשוף את המצב הזה בפני כמה שיותר אנשים, לכן כל מי שבא ומבקש להיפגש, אנחנו נפגשים איתו. אני מניח שהערכתם את הריח העז של השתן, של הפיפי, נכון? הסיבה שיש פה ריח של שתן זה בגלל שבכל רגע נתון אתה תראה מישהו מוריד את המכנסיים ומשתין. על קיר, על גינה, על עץ, על דלת של בית, זה לא משנה. אין פה שירותים ציבוריים, כי העירייה לא רוצה לעשות שירותים ציבוריים, לא ברור למה, אין לה כסף יכול להיות. או שהיא לא רוצה לתחזק את זה, ובגלל שאין שירותים ציבוריים, אז מה שקורה זה שכל השכונה מסריחה משתן. שימו לב להזנחה, שימו לב לכל מה שקורה כאן מסביב, לכמות הזבל ברחוב. פשוט, אני לא יודע איך אתם מרגישים, אבל זה לא תל אביב. אני לוקח 200 איש, זה לא הרבה. ואני אומר עכשיו הם בשיכון דן, אני לוקח 5-6 רחובות, ואני מפזר שם 200 איש מהקהילה האריתראית. איך זה יעבור שם? אני שואל. תשאלו, אני שואל. כל אחד שיחשוב על השכונה שלו, בסדר? לא, אני מצטער שנפלתי עלייך באופן אישי. לא, אני אגיד לך את האמת. לא 2-3 רחובות ולהגיד זה רחובות של סודנים. לא, אבל לקחת ולשלב אותם לא, בבניין שלך שיחיו שם 3 משפחות. בתוך בניין הזה 2, בתוך שמה 3, פה 4, פה 8, פה זה... זה יעבור? זה יהיה בסדר? אני לא יודעת להגיד לך, מבחינת המשפחה שלי... ביום הראשון שישחטו אצלך כבש בחדר מדרגות זה ייגמר. לא ניסו. גם אתה אומר שלא יודע. ביום שיטרידו שם נערות אצלכם ברחוב זה אני לא יודע, אבל אני אומר... בבניין מגורים שחטו כבש בחדר מדרגות. אתם אומרות שגם... ביום שישחטו שם כבש נגמר הסיפור. אבל אתה אומר, לא, אבל השאלה היא... ביום שיעשו את הצרכים שלהם בחדרי מדרגות יש סיכוי שהם ישתלבו בחברה? תראי, זה יכול לקרות, אבל זה יגרור קורבנות בדרך. זה ייקח קורבנות בדרך. בין אם זה קורבנות של דברים פשוטים כמו שבן אדם ירד ויגלה ששחטו לו כבש בחדר מדרגות. זה דברים שקרו פה. או ששרפו עופות עם הנוצות שלהם ועם הכל. כל הסירחון שזה. שעושים להם צרכים וישנים להם בחדרי מדרגות. בתוך זה, באמת. זה דברים שקרו בדירות. או שזה יהיו קורבנות של דברים יותר קשים, אני לא יודע. זה יכול לקרות בסוף, אבל צריך לדעת אם אנחנו מוכנים לשלם את המחיר של מה שזה יקרו בדרך. ואני שוב, אני אומר, אני לא יודע, יכול להיות שזה יעבוד בסוף. מה שברור לי שככה זה לא יכול להימשך. תבינו שיש שכונה שבעצם הופכת להיות כמעט 90% מהאוכלוסייה שלה שהיא אוכלוסייה אפריקאית, אז בעצם גם בתחושה שלהם זאת השכונה שלהם. ובעצם אנחנו כישראלים שנשארו פה המיעוט הופכים להיות זרים בשכונה. עשיתי את הילדים שלנו במצור, גטו. הילדים האמיתיים שצריכים למלא את גינות דרום תל אביב, את גינות אילת, ערד, אשקלון, חדרה, הם ילדי מדינת ישראל שהיום תלויים בבתים שלהם בכל הערים הכבושות ומפחדים לצאת מפתח ביתם. אני קוראת לכולכם לא לוותר, לדרוש ממדינת ישראל להמשיך ולהקשיח את עמדותיה כלפי המסתננים הבלתי חוקיים, לדרוש ממדינת ישראל לא להאמין לשקרים שמפיצים ארגוני השמאל הקיצוני, לדרוש ממדינת ישראל את הזכות הבסיסית שלנו לביטחון. וכל
ניסיון לצייר את זה בצבעים גזעניים כאלה או משהו כזה הוא סתם דמגוגיה. אבל הוא בן אדם, אני בן אדם. אנחנו שנינו בני אדם. אבל אני בן אדם שחור, הוא אבל בן אדם לבן. אין זה. אבל ככה יש סכין, ככה יש דם, אותו דבר. אנחנו נפגשנו איתכם, למרות שיכול להיות שהדעות שלנו לא ככה לרוחם של כולם. אנחנו נפגשנו איתכם, אנחנו מציגים לכם את הצד שלנו. את המציאות שלנו. את החיי היום-יום. מבינה? זה המציאות שלנו. אנחנו אומרים לכם זה, אני לא מחפשת פתרון. אני מי שהביא אותם לפה, שידאג להם. אני לא הבאתי אותם. אף אחד לא מתווכח על זה שהמצב הוא בעייתי או לא. המצב הוא בעייתי, נקודה. השאלה איזה פתרון נותנים, כאילו לא להגיד, זה מזעזע, זה מזעזע. הפתרון לנושא הזה אך ורק לפזר אותם בכל ארץ ישראל, בחקלאות, בבינוי הדיור הציבורי שמדברים. הפתרון מבחינתנו כתושבים, עכשיו אני מדברת, זה רק להוציא אותם מהשכונות שלנו. אז ברור לנו שהפתרון, איך שלא יהיה, צריך לכלול הוצאה של המסה הגדולה הענקית הזאת למקומות אחרים. לאן, איך, מה, מי, זה אנחנו אומרים שהמדינה צריכה את הפתרון.